נרגשים לקראת ההקרנה של הסדרה בתולות. מזג האוויר האפור בשישי האחרון לא היה יכול להיות מתאים יותר לפרמיירת סדרת המתח החדשה בתולות. בין הטיפות דילגו הישר אל הקרנת הבכורה שחקני הסדרה, ביניהם אפרת דור, צחי הלוי, רואי ניק ומגי הזרזר, שכמעט ופספסה את ההקרנה. היא פשוט בגלל הגשם, אני לא יכולתי לצאת כל פעם שבחרתי. עכשיו פחד שירס השר והאיפור? לא פחדתי מכלום, אני די, sorry about it. די, בבקשה, זה בחיים לא קורה לי, אני אחראית כל כך, אני מהראשונות בכיתה. בתולות מספרת את סיפורה של קצינה במשטרת ההגירה באילת שמוצאת את גופתה של אחותה התאומה 17 שנה אחרי שטבעה בסיני. באמת... אתן דומות, כאילו, בפנים. העלילה מסתבכת כשמתברר שהגופה לא מתה במקום ובזמן שכולם חשבו. אחותי טבעה בגיל 15. לא מצאו אז גופה, אז היא עדיין נמצאת ברשימת נהדרים שלנו. בסדר, זה סתם בירוקרטיה, נרי, כולם יודעים שהיא טבעה. מה העניין פה? זאת לא אחותי. ובוא. זה הדמות הראשונה בחיים שלי שהציבה אותי בכל כך הרבה רגעים שבחיים לא נגעתי בהם בחיים האישיים שלי. וכל שנותר לי זה פשוט להזדהות איתה ועם מה שכתבו לה. המצאתי את עצמי מחדש שם. אני, זה סדרה שאני התבגרתי בה. זה תפקיד שהתגר אותי בכל הרמות האפשריות. לצידה של מגי משחק ססון גבאי בתפקיד האב שמסרב להאמין שביתו לא בחיים. סוגת מאיה. אבא, אתה מבין שהיא לא בת 15? בגיל שלי, ב-32. אחלה, אתה צדקת. לא השלמת עם זה אף פעם. אזרחית מדינת ישראל לא יכולה להיעלם ככה בישראל. מוריס כהן הוא מפקד תחנת המשטרה, ויש גם את רותם אבוהב, אותה אנחנו רגילים לראות יותר בכובע המצחיקה, עכשיו היא החוקרת הראשית בחקירה. בדקת אם הוא מסומם? לא. למה נראה לך שהוא לקח משהו? אולי. למה, מאיפה אתה יודע? מה, אף פעם לא זה? מה, אף פעם לא מה? מה? כלום, סתם, נראה לי קצת מעופף. אף פעם לא שיחקתי דמות כזאת, כי זה דמות שהיא רווקה ממורמרת, שחיה באילת, היא לא מצחיקה, היא לא עמך, היא בחורה סנובית, שחצנית קצת. אני נורא שמחה שקיבלתי את האתגר הזה, כי אתה יודע, בתחום שלנו זה הכל טייפקאסט כזה, ותמיד הטייפקאסט שלי זה... יאללה, נעשה פה איזה צחוקים. אתה תהיה טוב, החתונה יהיה טוב, הכל, אתה ממש תהיה טוב. הדבר הכי מעניין שהיה לי בעבודה הזאת זה באמת ללמוד את התחום החקירה, את הבילוש, את המשטרתיות. זה לא מדבר אליי, אני בן אדם שלא יודע לשמור סוד. עוד שנייה אני גם מספרת לך מה קורה בסוף הסדרה. אם אתה ממשיך לדבר איתי, לוחץ עוד צד, זה נגמר. לעומת רותם, נראה שמשאר אנשי הקאסט לא ממש נצליח להוציא ספוילרים. האמת היא שאני אלוף בלשמור סודות. לפעמים אנשים שהיו מספרים לי סוד ואמרו לי, אל תספר בכוונה שאני אדליף את זה באיזושהי צורה. אתה מכיר את זה. אז אני לא הייתי מדליף, והם אומרים לי, מה, לא אמרת לו כלום? כלום את לא מוציאה לתקשורת. אני הכותל. לא נוציא ממך מה קורה בסוף. בחיים לא. אני האחרונה גם שתוציא ממנה מה קורה בסוף. איזה סדרה, באמת עכשיו, איזה סדרה מדהימה יצרו בארצנו הקטנטונת והמושלמת. סדרה טובה, ראונה וצפונה. עולה!